הוא התחיל לפעמים זה מצלמה מה זה משנה? די. הנה, מה את חושבת? מה אתה חושב על המסדר הזה? תרעיון. בלי החזרות האלה אני לא הייתי הבן אדם שאני היום. החזרות האלה הועילו לי, בזכותם אני בן אדם אחר. אני יודע לעשות שמאל ימין שמאל ולא ימין ימין ימין. מה אתה חושב נאווי? אני חושב שרוממן כל מילה בסלע. חמישי. איזה נגן. תראה איך הוא מנגן, תראה איזה יפה הוא מנגן. מוצ'ה, איך אתה מרגיש של סם י"ב? איך אתה מרגיש של סם י"ב? בומבו קלאב! למה הוא אדום ככה? נראה שהוא עוד מניע קצת. לא שאתה נראה יותר טוב, כן? אתה מצלם את זה, זה אותנטי, זה אותנטי. זה שני אחד. אלינה זה ולוג. לא עכשיו. תראו איזה אדום שי מז'ובובסקי, תראו איזה צבע הוא. מה זה תראו? זה לא עושה וידאו בכלל. זה וידאו. זה וידאו? כן. גד... המפקד. תראה איך הוא אדום. זה חמוד. ואז מישהו זין בא דופק לי אותה. מי דפק לך את הקומטה? לא יודע, אני אפרוש אותו, אני אשבור את הידיים, אני... תן בפלקס המטר, תן את זה. איזה חזק. גדם. לפחות תגיד שאתה מצלם איתי, מה הבעיה במצלמה? וייסע ויחזור, הוא גר בו. היא גרה פה, הוא לא. רחוק לו. רושמים רכב, וואלה. ושם מצלמה. בטח, למה לא? יש לך משהו לומר? משהו לומר, סרטון. משהו לומר. מאחל לכם המון מזל טוב לסיום י"ב. אני רואה שעכשיו אתם מקולחצים ברמה שאני מצפה מכם, והמון בהצלחה בלהיות רכוש צה"ל, והרבה בהצלחה בהמשך. אני בטוח שכל אתגר שיהיה בפניכם אתם מסוגלים לעבור אותו בהצלחה. לא, אתה מסתכל קדימה, אתה מסתכל ישר ככה. מה זה נתבע את Kuliah dari Punta Mek. Bamako, do, bol, dari, bol, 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 dari, mak, bol, dari, bol. האירוע הנורא שטלטל את כולנו, ועדיין אנחנו חווים אותו יום בחדשות, בטלוויזיה, ברדיו. אני לא שומע.
אין תודה, באמת אין תודה כזאת גדולה כדי לראות את התלמידים שמסיימים ומתחילים את המסע החדש שלהם, מסע לצבא ולעיר. אבי, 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 אבי. הופה! לא פשוט, הוא מגיע כל יום. מתנחל של החיים. נדלנו אנחנו נשאר מחמנים. תראה. לא מתחיל את זה. פחות מ-98 זה בעייתי. אני ככה בשכה שלך בכיף, מה אני? אתה מאיים עליי. לא פה. יומי לוי. העם והמדינה. יש לו את זה שהוא היה הדובר של כל ה... בסדר, אמרת, חס חודשך. עכשיו אחרי. או ממש. לא, הוא אמר לי את זה. אליאן סנקר. כבר קיבלתי שלי. רקו. תמונה אבא שלהם, תגיד לו אבא, אני לא רוצה, אני אעשה תמונה בדרך. תעודות הצטיינות, אלעזר ראובן. אתה מצלם אותי? אני מרגיש כמו סטנד. ככה מרגיש טרייפוד? ככה מרגיש אונס. יאיר צמרת. תקן בטלוויזיה שלו. עבד. כן. מה זה שלנו? גל בטוח. למרות שלא לקחנו אותו מגדול מה אני שומע? מדע. והיום היא גם הגיעה מוקדם. באמת היא הגיעה מוקדם. ב-28. יום קדם. אני לא יודע, אתה מסתיים, לא? מדעתי להודות, תקראו לי הדוק בצדדים היום, אני לא רוצה. אגב, לא נתן לנו את הגביע. עדן בורחוב. זה מטפטף. גרה פה ואחרת. היום אמרה לי, הגעתי מוקדם. מה האיחור? 17 דקות. לא חצי ספר ללורים. הגיע מוקדם אבל. איתמר מה זה אוהב להצטרם כל טיול שנתי, הוא היה עומד ראשון בשיעור. זה אבא שלי! רק בן גביר. סלאם, איפה לי? לידך. אמור עוד נרוג. אורבין. אבא! מעיין שובל. נאום פרידה. פיזיקה 5 יחידות 99? מטורף. יש נאום.
רגע, אבל אתה לא מקשיב לי. אבל אתה לא מקשיב למה שהוא אומר. נציב 4 שנים. ציוד. אתה תשכנע אותו לזה. פתאום? אני מצלמת. לא, עזוב, אני מצלמת. מצטער בגדול. מה? ודאי. אתה אומר רק את האפסים, בסוף אתה שם לב שיש אחד בס. עכשיו גם לא, אני אשאל. כל הכבוד. שלם בוצ'ה. כושי! אתה דבר חשוב, תביאו, עשו תוכנה. וצריך לעקוף את התוכנה. בטח שורש 100. וצריך לעקוף את התוכנה, אז יש מנה. וואי, זה נעים פה. הטלפון הראשון שאני מפחד לקבל בבוקר זה אין לי כוח, אני מגיע מקריית גת, אבל באמת זה לא פשוט, להגיע לבית ספר טכני, גם ככה המשמעת היא ברוכה כל הזמן, ולקום גם, ולהתארגן, ולהגיע לבית ספר ב8:15, זה לא פשוט. אם לא יצטרכו אגן יעקבי. אגב, אפילו שאין לך חברות שמאחרות שלך. לא פה. אורן אלינה. בים. אם כבר זה על דניאל ועם הצ'כיה שלו. אורי ביטון. הכל הוא לוקח בהליכה, באמת, בהליכה בציונים יפים, ויש לנו פה 2 מתמיינים לקורס טייס, עברו ברוך השם את כל השלבים הקשים. אזורים ובעזרת השם, לפי חוק. בהצלחה לכם. בהצלחה.